פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. בשבוע שעבר התקיים מסע הרצאות של ארגון ערכים בארצות הברית. הציבור שהשתתף בהרצאות היה אומנם מגוון, אבל את רובו אפיינה עובדה אחת. הם לא נולדו באמריקה, הם היו ישראלים שהגיעו לארצות הברית מסיבות שונות, חלקם בשביל כסף, חלקם בגלל נוחות, וחלקם סתם הגיעו לביקור, ופתאום גילו שהם שם אחרי עשרות שנים. ואחד הערבים, כשהגעתי להרצאה, שאלתי את המארגנים על מה אני צריך לדבר, והם אמרו שהציבור הגיע לשמוע הרצאה על זוגיות. אבל כשנכנסתי לאולם, החלטתי בכל זאת לשנות את הנושא. למה? כי זוגיות זה אומנם נושא יפה ומעניין, וגם לא מלחיץ או מחייב, שזה תמיד נחמד, אבל כשאתה רואה מולך אנשים שבכלל לא בטוח שהילדים או הנכדים שלהם יישארו יהודים, אתה פתאום מבין שעם כל הכבוד לזוגיות, יש דברים יותר חשובים, ושאם פיקוח נפש של אדם אחד דוחה שבת שלמה, פיקוח נפש של עשרות ילדים, בטח שדוחה זוגיות. ואז, במקום לדבר על זוגיות, הצגתי בפני הציבור חלק מההוכחות לאמיתות התורה, ואז לקראת סיום ההרצאה, פניתי אליהם בשאלה. תגידו לי בבקשה, אמרתי להם, האם יש כאן מישהו שיכול להבטיח לעצמו שהנכדים שלו יישארו יהודים? ואז כשהסתררה דממה, קמה מישהי וביקשה את רשות הדיבור. אני אומנם לא אישה דתייה, היא אמרה, אבל אני בכל זאת מרשה לעצמי לענות כאן בשם כולם בלי שנתבקשתי. אני לא בטוחה, היא אמרה שכולם כאן יודו בזה, אבל אני יכולה לומר לך שאין אדם אחד שהנושא הזה לא מעסיק אותו. אנחנו אולי לא מדברים על זה, אבל זה סוג של פיל שכולם יודעים שהוא בחדר. אין ישראלי אחד בארצות הברית, דתי או לא, שהשאלה הזאת לא מעסיקה אותו. ההבדל בינינו הוא רק בשאלה איך אנחנו מתמודדים עם זה. יש כאלה שלא ישנים בלילות בגלל זה. יש כאלה שהשלימו עם זה בכאב ומשלמים את המחיר רק כדי להישאר אמריקאים, ויש כאלה שהחליטו שממש לא חשוב להם שהנכדים שלהם יישארו יהודים, וזה לא כי הם באמת חושבים כך, אלא זה מפני שמאמינים שבדרך הזאת זה יכאב להם פחות. כך שאת הבעיה, היא אמרה לי, כולנו מכירים. השאלה אם לך יש פתרון. אני לא בטוח, אמרתי לה. כדי להחליט אם יש פתרון לבעיה, צריך קודם כל להסכים שיש בעיה, ואני לא בטוח שיש על כך הסכמה. בשנת 1970, אמרתי לה, כשמדינת ישראל נאלצה לעסוק בשאלה מיהו יהודי, עלתה ראש ממשלת ישראל גולדה מאיר לדוכן הכנסת, וכך היא אמרה. לאיש מאיתנו אין הסבר רציונלי לחידת קיומנו. אי אפשר לשאת זאת שדווקא כשישנה מדינה יהודית, גוברת התופעה של נישואי תערובת. דבר זה, אמרה ראש ממשלת ישראל, אינו נותן לי מנוח. התפקיד הראשון אחרי ביטחון המדינה, אמרה גולדה מאיר, הוא לשמור על עם ישראל. אני רואה את הדבר הזה כדבר החשוב בה"א הידיעה. האם היום, שאלתי את הגברת, הדברים של גולדה מאיר היו מתקבלים בשתיקה? לא בטוח. בשונה מאותם ימים ששימור הזהות היהודית היה בקונצנזוס, היום הוא כבר לא, ומי שאחראי לכך היא האידיאולוגיה הפרוגרסיבית. שמת לב לעובדה שבשנים האחרונות אמונות מקודשות קורסות לנו מול העיניים בזו אחר זו. האם הבחנת בכך שמעשים שהיו מחוץ לתחום ואפילו מתועבים רק לפני כמה עשורים, הפכו לפתע פתאום לא רק ללגיטימיים, אלא לכאלה שמי שמתנגד להם מכונה חשוך, לא מתקדם, בור או גזען? נראה לך שזה קרה סתם כך, במקרה, מעצמו? נראה לך שיום אחד פשוט קמנו בבוקר והחלטנו שהכל מותר? כנראה שלא. מישהו דאג שזה יקרה. מי? הפרוגרסיביות כמובן. הפרוגרסיבים נראים ככאלה שדואגים לכולנו ובעיקר לחופש שלנו, ולכן הם גם לא נתקלים בהתנגדות רבה, שהרי בינינו אם אנחנו אוהבים חופש ומישהו דואג להרחיב לנו אותו, מה אכפת לנו מה המטרות שלו? הפרוגרסיבים הם הרי אנשים ערכיים שלא דואגים לעצמם אלא דווקא לאחרים. אז מה הבעיה עם זה? הם נלחמים עבור זכויות של מיעוטים לחיות את החיים שלהם על פי אמונתם. הם דואגים לאיכות הסביבה, הם אפילו בעד שלום ונגד מלחמות. אז איפה פה הבעיה? הם בסך הכל מבקשים להפוך את העולם למקום שטוב יותר לחיות בו, לא?
אתה צודק לגמרי, ענתה אישה. אני באמת לא מבינה מה לא בסדר בערכים שהם מייצגים. הם נאבקים בדת והם נאבקים בלאומיות, בגלל שהם מאמינים שגם הדת וגם הלאומיות מחרחרים מלחמות בעולם, ובעיקר מגבילים את החופש. אז מה הבעיה עם זה? שתי בעיות אמרתי לה. אחת, אם אין לך בעיה עם זה, אז למה במקום לישון בלילה את עסוקה בלחשוש אם הנכדים שלך יישארו יהודים? אם הדת והלאומיות מסכנות את איכות החיים ועליהם לעבור מהעולם, מה אכפת לך אם הנכד שלך לא יישאר יהודי? ואם בכל זאת אכפת לך ואת עדיין מקבלת את האידיאולוגיה הפרוגרסיבית בהבנה, זה רק מפני שאת לא באמת מבינה שלחופש שהפרוגרסיביות מציעה, יש מחיר. והוא עיבוד הזהות האישית והלאומית שכל כך חשובים לך בשביל הנכדים שלך. השלום והאהבה הפרוגרסיביים הם ערכים יפים, אמרתי לה, אבל זה לא סוד שגם שלום וגם אהבה זקוקים לגבולות ולחוקים. הרי בשם השלום והאהבה אנחנו לא מוציאים רוצחים מבתי סוהר וגם לא מאפשרים אנרכיה. שלום ואהבה, אמרתי לה, הם כמו מלח. כששמים ממנו קצת באוכל הוא משביח אותו, אבל כשאוכלים אותו לבד הוא גם לא טעים וגם מסוכן. לכן גם הפרוגרסיביות מסוכנת, בגלל שבדרך לשלום ולאהבה הפרוגרסיביות רומסת את ערכי המוסר, וזה בלי לשים לב לעובדה שבלי ערכי המוסר, גם לשלום ולאהבה שהם כל כך דוגלים בהם, אין קיום וההתבוללות תוכיח. שלום ואהבה, אמרתי לגברת שעמדה מולי, זה יפה. אבל כשבדרך לשלום ולאהבה הורגים את האמת שמפריעה לשלום ולאהבה, הילדים שלנו לא יבינו למה לא להתבולל, וזה כתוב במפורש בפרשת השבוע. בפרשת שמות, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה לחזור למצרים ולגאול את עם ישראל, אלא שלמרבה הפלא, משה מסרב בטענה שהוא פשוט לא יודע לדבר, שנאמר, ויאמר משה אל השם, לא איש דברים אנוכי, כי כבד פה וכבד לשון אנוכי. ועל זה עונה לו הקדוש ברוך הוא, מי שם פה לאדם, או מי ישום אילם או חרש, או פיקח או עיוור, הלא אנוכי השם. אלא שלמרות שהקדוש ברוך הוא מבטיח לו שהוא יהיה בעזרו, משה ממשיך לדבוק בשלו ועדיין מסרב וטוען שדווקא אהרון אחיו ראוי לשליחות יותר ממנו, שנאמר, ויאמר שלח נא ביד תשלח, ועל כך כותב רש"י, ביד תשלח, ביד מי שאתה רגיל לשלוח, והוא אהרון. וכאן חברים, עולות כמה שאלות. א', אם הקדוש ברוך הוא מצווה את משה לגאול את בני ישראל ממצרים, איך הוא טוען שהוא לא ראוי? מה, יש לו השגות על הקדוש ברוך הוא? 2, גם אם נטען שמשה חשב כך בגלל שהוא היה עניו, אז למה בסופו של דבר הוא כן הסכים לשליחות? וחוץ מזה, מה היה באהרון שלא היה במשה? וכי כדי לגאול את ישראל ממצרים צריך לדעת לדבר? והתשובה פשוטה. כשחז"ל מבקשים לתאר את משה רבנו, הם מכנים אותו איש האמת, בעוד שאת אהרון הם מכנים איש של שלום. משה מוריד משמיים את תורת השם, ולכן משה נקרא אמת וגם תורתו אמת. ואהרון הוא אוהב שלום ורודף שלום. לכן חברים, כשהקדוש ברוך הוא מבקש ממשה להוציא את בני ישראל ממצרים, משה מסרב. למה? כי משה טוען שאי אפשר להנהיג חברה רק על בסיס האמת. בסירוב של משה לשליחות, משה מבקש ללמד שלמרות שהאמת היא ערך עליון שבלעדי החברה לא יכולה להתקיים, יש באמת גם חיסרון. היא נוקשה, היא לא מתפשרת, היא דורשת, היא תובעת מן האדם להתאים את עצמו אליה בלי לעגל פינות ובלי לוותר, ובלי קשר לשאלה מי עומד לפניה. לכן משה מבקש מהקדוש ברוך הוא למנות דווקא את אהרון להיות שליח לגאול את ישראל ממצרים. כאיש אמת טוען משה, אינני איש דברים, אצל איש האמת ייקוב הדין את ההר, ולכן אני לא ראוי לגאול את ישראל ממצרים, ומי שמתאים לכך יותר הוא אהרון, בגלל שהוא איש של שלום. אלא חברים, שלמרות שיש טעם בדבריו של משה והקדוש ברוך הוא אכן ממנה גם את אהרון, הוא לא פותר את משה מן השליחות. למה? כי למרות שהשלום והאהבה חשובים מאוד לקיומה של חברה, בלי אמת
אי אפשר לבסס עליהם את הקיום שלה. השלום הוא חשוב, אבל טבעו של השלום, שהוא מתקיים רק בעולם של ויתור ושל פשרות. וכשהוויתור והפשרה שולטים בכיפה, האמת נדחקת וגם הערכים. וכשאין אמת ואין ערכים, אין מי שיגן על החברה מפגעי השלום. לכן הקדוש ברוך הוא מוסיף את אהרון ולא משחרר את משה, כי אמנם צריך שלום וצריך אהבה, אבל בלי אמת גם להם אין קיום. הוא מוסיף את אהרון כדי לטבל את האמת של משה בשלום של אהרון, אבל הוא משאיר את משה כדי לטבל את השלום של אהרון באמת של משה. הוא מצרף את אהרון למשה כדי ללמד לדורות שכשהשלום ממציא לעצמו אמת, הוא מסוכן. וכשהוא עובד בשירות האמת, השלום מבורך. בפרשת השבוע, התורה מלמדת שלאוהב שלום ורודף שלום, ללא ומקרבן לתורה, אין זכות קיום, ושסיסמאות פרוגרסיביות כמו אחווה ושלום, ללא שהן כפופות לאמת, הן מסוכנות לקיום החברה, הרבה יותר מאשר אמת בלי שלום. לכן הקדוש ברוך הוא ממנה קודם את משה, ומוסיף אחר כך את אהרון, כי למרות שהאמת לבד לא מספיקה, היא עדיין קודמת לשלום. בפרשת השבוע התורה מלמדת שהפרוגרסיביות מסוכנת לא בגלל השלום שהיא מטיפה לו, אלא מפני שהיא הורגת את האמת בדרך כדי לקיים את השלום, בגלל שהיא מבקשת לבסס את הגאולה של האדם על השלום של אהרון, תוך כדי רמיסת האמת של משה. לכן אמרתי לגברת, אם אנחנו רוצים שהנכדים שלנו יישארו יהודים, זה לא מספיק שיש לנו את השלום של אהרון בחיים, אנחנו צריכים להחזיר לחיים שלנו גם את האמת של משה. לכן אמרתי לה, למרות שהוזמנתי לדבר על זוגיות, לא דיברתי עליה, אלא דווקא על אמיתות התורה. כי אם אנחנו רוצים שהנכדים שלנו יישארו יהודים, אנחנו צריכים להשתית את האחווה ואת השלום על האמת. אלא שבדיוק כאן מתעוררת בעיה. שאלת את עצמך פעם, למה הפרוגרסיבים כל כך מאוהבים בשלום? בגלל הנוחות. הפרוגרסיבים לא רוצים שלום בגלל האמת, הם רוצים שלום בשביל שיהיה יותר נעים ונוח לחיות בעולם שלנו. וכשהשלום מבוסס על נוחות, גם אם אין לו קיום ללא האמת, הם ימשיכו לדבוק בשלום ולהילחם באמת. למה? כי האמת מתנגשת בנוחות שבגללה הם רוצים שלום, ואם הם יבססו את השלום שכל תכליתו נוחות על האמת שמתנגשת בנוחות, אז תגידי את, בשביל מה צריך שלום? שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.